We're there, dude. Buongiorno, mi chiamo le Gardalen, sì, la sì. Luna Park, la Gamgarda, mire Maze. בפארק הזה. כן. יש שם ספסל. ספסל, סתם, ספסל בעצמו. סתם לא היינו. €100, fuck off. Yeah, but get on my walk. I'm free my walk. You should not say this. היה מכל מתקם דרך הסובינירים שתקנו, תקנו, תקנו. תקנו דרג שאתם לא צריכים ולא תשתמשו בזה אף פעם בחיים.
אהה! לא עשיתי את השולחן הזה. ברזל! כן, גם עוד אחד. מצד אחד זה ומצד שני זה. אבל ילדים חרות. פעם שנייה אני אומר את זה. Settle down, Beavis. No, no, I won't settle down. I'm sick and tired of all this. God, mother, viewers, choice. God. להיכנס לכל מתקן חייב לקנות free pass, זה כרטיס בלי תורים. הכרטיס עולה לפארק כמה? 47 או משהו? כן. קיצר, הכרטיס לפארק עולה 47 יורו ו-free pass נראה לי עולה 55 יורו כדי. אבל אז אין פה תורים, פקקים. זה עצרנו בגרדלנד, בטקסס סלון, מסעדה, טקסס כזה חמוד, סתם לנשש משהו, ועכשיו נשבור את הלשון איך להסביר להם מה אנחנו רוצים, כי אנגלית, יואה. וברור, יש פה, כל האוכל שלהם זה כמעט פיצה. ככה, פיצה. סלון. הם גם לובשים חמודים ככה. טוב, יש מסעדות. מסעדות יותר גדולות או משהו כזה, שכל מה שאתה מזמין מביאים לך פיטקיס כזאת עם מה שהזמנת, זה בשלבים כאילו. צריך לשמור את כל הפתקים האלה. הזמנו מים, נגיד הזמנו מים ובירה. קיבלנו חשבון ישר על מים ובירה. כן. את כל הפתקים האלה צריך לשמור ובסוף ללכת איתם לקבלה שם, לדלפק, ואז משלמים על הכל ביחד. כן, כשאומרים פה בירה, הם פשוט מביאים בירה מחבית. תגידו שאתם עושים איזשהו סוג או משהו, אבל אני שותה רק מחביב מאיטליה, ובינתיים אני מבסוט, כי בירת האימה לאללה. בואו נחכה.
הכי קור. עכשיו 5:30, אנחנו פה משעה 11. תורות מטורפות לכל מתקן פה. זה מגיע עד 55 דקות. לא יודע. אז... לא נראה לי, זה רחוק. אז החלטנו לעשות... החלטנו לעשות עוד מתקן אחד ולהתקפל מפה, כי אני פשוט לא אחכה 55 דקות לשום דבר.